רוצה לומר שלום לתת אלוף במילואים יוסי קופר והסר תנועת הביטחוניסטים, לשעבר מנכ"ל המשרד לעניינים אסטרטגיים וראש חטיבת המחקר באמ"ן. שלום. שלום, ערב טוב. אז כמו שהקדמתי ואמרתי לשרן, אנחנו לא לגמרי יודעים מה הולך להיות בתוכנית, ואני רוצה להתייחס איתך קודם כל לעובדה הזאת, עד כמה זה מטריד שאנחנו לא יודעים משהו שהולך להיות אוטוטו? תמיד זה מטריד, כי אנחנו רוצים לדעת הכל, אבל אנחנו לא בשלב שבו אפשר לדעת הכל, כי הוועדה שמסמנת את הגבולות העתידיים טרם סיימה את עבודתה, ולכן אין בעצם מה לדעת. אז כולנו ניזונים משמועות, טוב, אבל אנחנו לא יודעים באמת את הפרטים המדויקים. אני חושבת שיש בעובדה שאנחנו לא יודעים פרטים, והמפות הן פחות העניין, אם אינני טועה בעניין הזה, בגלל שהסיפור הגדול זה האם יחד עם הקבלה של ריבונות על 30%, אנחנו נצטרך להסכים למדינה פלסטינית עתידית תחת כך וכך תנאים. ואת הדבר המאוד מאוד עקרוני הזה אנחנו לא יודעים. לא, את זה אנחנו יודעים. זה אמר השגריר פרידמן שיש שני תנאים להסכמה האמריקאית, התקדמות לקראת יישום הריבונות על שטחי יהודה ושומרון שבהם יש התנחלויות ועל בקעת הירדן. והתנאים הם א', שהוועדה הזאת תסיים את עבודתה, ושתיים, שראש הממשלה, הוא לא ביקש מהממשלה, אבל הוא ביקש מראש הממשלה, אני מניח שזה תקף גם לגבי ראש הממשלה החלופי, לכן זימנו גם את גנץ בזמנו לוושינגטון, כן. ששניהם יאמרו שמקבלים, שהמהלך הזה יהיה במסגרת התוכנית, שמקבלים את התוכנית. כלומר, שהם צריכים לקבל את העיקרון שאם הפלסטינים יהפכו למשהו אחר לגמרי ויקבלו על עצמם את התנאים הרבים שיש בתוכנית הזאת, כתנאים מקדימים להקמת מדינה פלסטינית, אם הם מקבלו את כל התנאים האלה, אז ישראל, בראייתם של שני ראשי הממשלה האלה, תהיה מוכנה לסיבוב הזה, זה תנאי. בלי זה לא תהיה החלת ריבונות, כי לא תהיה תמיכה אמריקאית, ובלי תמיכה אמריקאית אין שום היגיון שישראל תלך למהלך. אוקיי, אז מה אתה חושב, האם ישראל צריכה להגיד, כן, במידה שאתם משנים את אורכם והופכים פתאום להיות שוחרי שלום, אז אנחנו מסכימים בעצם למדינה פלסטינית, האם לקחת את הסיכון הזה שהם יגידו כן, ובסופו של דבר נמצא את עצמנו בלא? זה לא סיכון. אם הם יגידו את הדבר הזה, וכל התוכנית בנויה על כך, שגם כאשר הם יגידו עדיין יש המון המון זמן שבמהלכו ישראל בעצם שולטת שליטה מלאה בשטח, רק כאשר כוחות הביטחון הפלסטינים יהיו מוכנים על פי דעתה של ישראל לקחת על עצמם אחריות ביטחונית כלשהי, אז יעשו פיילוטים מוגבלים, ואם הם יעמדו בפיילוטים, אז אולי יעבירו להם אחריות ביטחונית במקומות מסוימים, אבל האחריות הביטחונית הכוללת נשארת בידי ישראל לכל אורך הדרך. אז במקרה הזה, אם באמת הפלסטינים יגידו שהם מוכנים לקבל את ישראל כמדינת הלאום של העם היהודי, ושמכירים בכך שיש עם יהודי, ושמכירים בכך שיש לעם היהודי זיקה היסטורית לארץ ישראל, ושירושלים כולה תישאר בעצם בידי ישראל, כולל הר הבית, ושהם ילחמו בטרור, וכן הלאה וכן הלאה, עם כל הדברים האלה יפסיקו את ההסתה, ויפסיקו לשלם משכורות למחבלים, עם כל הדברים האלה הפלסטינים יקחו לעצמם ויקבלו, אז אנחנו מדברים בכלל על סכסוך אחר. אני אגיד לך למה אני מתעכבת על זה, כיוון שגם בהסכמי אוסלו הפלסטינים היו צריכים להגיד שהם זונחים את דרך הטרור, ישראל אמרה שהיא סומכת על כוחות הביטחון הפלסטינים, נתנה להם נשקים, וראינו שבסופו של דבר זה הופנה נגדנו. כלומר, הסיכון לא השתלם. היום אנחנו כולנו יודעים שהסכמי אוסלו לא השתלמו. אז אולי הפעם אנחנו בפני טעות נוספת כזו. יש שני הבדלים בין הסכמי אוסלו לבין התוכנית הזו. אגב, גם מול תוכניות רבות אחרות, שהתוכנית הזו שונה גם מכל התוכניות שהיו עד היום בהרבה מובנים. אבל השניים הם עיקריים. האחד הוא שהתוכנית הזו לראשונה מוציאה מידי הפלסטינים את זכות הווטו על ההתקדמות בשינוי המציאות בשטח. ועל פי כל התוכניות הקודמות, וגם על פי אוסלו, נדרשה הסכמה הפלסטינית לכל שינוי במצב בשטח, ולשני הצדדים לכאורה אסור היה לשנות את המציאות בשטח באופן חד צדדי. הפלסטינים עשו את זה, אנחנו הם טוענים גם שאנחנו עשינו, אבל אנחנו בעצם לא עשינו. התוכנית הזו לראשונה לוקחת מידי הפלסטינים את זכות הווטו הזאת ואומרת, כבר מיידית, עם קבלת התוכנית באופן עקרוני, ישראל תוכל להחיל את ריבונותה על 30% משטח יהודה ושומרון, שזה ההתנחלויות ובקעת הירדן, בלי לחכות להסכמה הפלסטינית. זה שינוי עצום. שתיים, התוכנית הזאת מטווה תוכנית ביטחונית לגמרי שונה מתוכניות אוסלו ואחרות. היא מותירה בידי ישראל את השליטה הביטחונית המלאה לכל אורך הזמן, עד שישראל תחליט, וישראל היא זו שצריכה להחליט.
Mm-hmm. בתוכנית שהייתה לנו פה רק לפני 3-4 שנים, של תוכנית קרי, ההחלטה הזו הייתה בעצם בידי האמריקאים. אם היינו מפקידים בידי האמריקאים את השאלה מתי באמת הרשות הפלסטינית בשלה כדי לקחת על עצמה אחריות, היינו כל היום רבים עם האמריקאים וכל היום רבים עם הפלסטינים גם יחד. כן. פה בתוכנית הזאת האחריות הביטחונית המלאה היא רק בידי ישראל, וגם ההחלטות לגבי שינויים במציאות הביטחונית הם רק בידי ישראל, למרות שיש ועדה משותפת שיש בה גם אמריקאי, ויש בתוכנית הזו גם לא מושלמת, יש בה כמה בעיות שעליהן צריך באמת להתמקד, למשל כל השאלה של עמדת המעורבות האמריקאית בנושא הביטחוני, ובעיקר השאלה של החיבור הזה בין עזה לבין יהודה ושומרון שמובטח בתוכנית, זה דבר שמאוד צריך להטריד אותנו מבחינה ביטחונית. אבל בגדול, התוכנית הזו הרבה יותר טובה מכל קודמותיה גם בנושא הזה. אוקיי. יש החלטות בנושא הביטחוני הן בידי ישראל. תת-אלוף במילואים יוסי קופר.